ذكر المحامي النغروش وقيتك يا مصطفى عشنتي سأل عنك عن جد طفلك يا بحمر وخدوده روي سيبر شتا لومال بسيخولوج التوار شني بتل أبيب עבודה קשה אבל הרבה סיפוק אז תמיד ידעת שאתה גיי רוצה שאני אביא לך פיתה? סיפרת עליי מישהו? בבית אף אחד לא יודע עליי אנחנו לא לישים הבית תקק מה קודש מתרייך בהלבלד למה תערף אללה איך אתה חושב המשפחה שלך תגיב אם יגלו מה אתה עושה פה בלילות? הם יחשדו בך שאתה משטאפ? אתה חושב שאנחנו עושים טעות? לא מרגיש פה טעות אמא לעזור לכם? מחפשים את נימר נשראוי, הבנו שהוא גר כאן. זה מה שחסר לי עכשיו. פלסטיני מזדיין של המל אפסית שמסתובב חופשי בתל אביב. חוץ ממך, לא נשאר לי פה כלום. תעזור לי. עד כמה אתה באמת מכיר אותו? מה אתה מנסה להגיד? אתה לא יכול לשכוח איפה אתה חי. אתה